אנחנו לא נתחמק מהדבר הזה שאנחנו חווים עכשיו, רבותיי. ואתם אמיצים, רבותיי, שיצאתם. היו כאלה שמכין הכתב"מים, לא. כאילו, אני עברתי שבת של טרלול, של טרלול, לא יודע מה, לא, כל מהדורת חדשות שאני פותח עוד 48 שעות במתקפה איראן תחילה. מחליף ערוץ עוד 24 שעות. מחליף ערוץ עוד שעתיים. מחליף ערוץ ניר דבורי. 10, 9, 8, 7, 6. ויש לי הופעה, אני אמור להצחיק, יש לי אחריות על קהל ואני לא יכול לבוא בחרדות, אתה איתי אחי? אז אמרתי, לא צופה בחדשות, שמתי יוטיוב את השיר אני שומע את השיר הזה ומשתגע אין דאגות אחי ופתאום אני מתדאגע שלוש דקות אני שומע אחי, אסקפיזם, 3 דקות, אני שרונה ודניאלה. איך שנגמר השיר, עוד פעם לחדשות. 3, 2. קוסום, מה עברנו? לא ידעתי אם לשרוד את השבת הזאת, אבל שמתי ג'חנון, אמרתי, מה יהיה? אני לא יודע למי להאמין, רבותיי. כל אחד נהיה דובר צה"ל, מישהו מוכן להגיד לי, מה היה פה? אני חוויתי את מלחמת המפרץ, רבותיי. חוויתי, מה שאתם אומרים על הבא זה בן אדם בן 47. עוד מעט 8. אני שמתי עם הגבות מתחת למפתן הדלת, למרות שלא הבנתי מי מתקלח. לא הבנתי. בתור ילד, שמים מגבת. אמא, מי, מה? מישהו מתקלח, יבואו מים, איפה יבואו המים? חשבתי, עיראקים הולכים להציף אותנו, לא הבנתי מה לא. שמתי עם הגבות, היה לי את המסכה, את אבא, עם המנסה הזה, עם כל החלקים בפנים. שמתי את המסכה בלי לפתוח את הפילטר. לא נשמתי 3 דקות, רק אז הבנתי שצריך לפתוח את הפילטר. אף אחד לא ידע, תהייתי אחי, כן, הזרקתי אטרופין, סתם בשביל הכיף. כי לא הבנתי באיזה צד המחט יוצאת, תהייתי אחי. סתם עשיתי לחבר, תראה אם לוחצים ככה, והמחט יצא לאגודל. עברתי, גמלה. הנה עוד מישהי שעכשיו הזריקה אטרופין. עברתי הכל, עברתי את מלחמת המפרץ. לא חששתי כמו שאני חושב שעכשיו, אתם יודעים למה? כי פעם היה דובר צה"ל אחד, נחמן שי, ב-8 מהדורת חדשות, מה שהוא אומר אתה מקשיב. היום כל אחד דובר צה"ל, אתה פותח את הטיק טוק. בואו ואספר לכם למה F-15 של ישראל לא יכול להגיע עד לאיראן. מה? מי אתה יחור תחת? מאיפה אתה יודע את זה? בואו ואספר לכם, ה-F-15 יכול להגיע עד 1,300 קילומטרים, אבל הוא באיראן נמצא ב-1,600 קילומטרים. איך הוא יגיע, F-15? מה עושים? מה, נותנים לייק? מה עושים לדבר הזה? הכל מטומטם עכשיו, יש לו דף טיק טוק. למה F-15 לא יכול להגיע לאיראן? הוא יכול? אני מאמין לילד, כפרה בבית עם כפק, F-15. בואו אספר לכם, למה נכיל הכתב"מים אם הוא לא כזה מסוכן? כיוון שיש 300 כתב"מים, לא בטוח שיגיעו, כיוון שיש כל מיני דברים. כיסא אוויר בדרך, וכן, מי שיגיעו זה רק הכתב"מים החזקים במיוחד. הכי מפחיד שיגיעו החזקים, אתה יודע? כל הכתב"מים שרדו הכל בדרך, כתב"ם קטן מול בוינג, יא בן של סונאטון. עכשיו, מישהו ממערכת הביטחון, האם יש לנו כאן? אם יש מישהו ממערכת הביטחון, זה שהוא יצא היום זה מהות. הכל בסדר. האם יש פה מישהו ממערכת הביטחון? בבקשה. כן, יקירתי, איפה את שרתת? במודיעין, בבקשה, מה הלו"ז? מה קורה? איזה דרגה? איזה יחידה? לאיזה מינוס את מגיעה בבור בקריה? כמה מינוס יש? מה? זה מותר? מותר לגלות? אל תספרי כלום, אתם בקרקע. כן. מה תפקידך? מה? מה, מי? ב-8200. כן, בוא נתקדם אבל עם ה... האם יש חשש או אין חשש? בוא נגיד, היום 3 בלילה אני בבסיס. כולנו היום בדרך לממה, תזכרו את הריקוד שעשיתי היום. חייבים לפרוק את החרדה, אני לא יודע איך לפרוק אותה, רבותיי.
טוב, אני מאחל לך כפרה שתגיעי בשלוש, ואגיד לך, נשמה, את משוחררת הביתה, יש לך שבוע, הביאו אותך לפה סתם שיר לצחוקים, מסיבת הפתעה, שתייה! שתייה, שמו כזה אוכל בעניינים, עשו לך שתייה, כי את תכף משתחררת, נכון? לא, אז בטח יש לך הולדת היום! לא, אז בטח את עולה דרגה! לא! אני ש... מישהו התחיל שורה ראשונה, אני שומע את השיר הזה ונשתגע. אללה כתב, יהיה בסדר רבותיי, בעזרת השם אנחנו נעבור את זה. אבל בינינו, די, תרגיעו רבותיי, הלחץ מפרק אותי יותר מאשר באמת מה שאמור לי, מה שיקרה, בעזרת השם שלא יקרה כלום. אבל כל נהג מוני שאתה נוסע איתו, פותח לך, הולך לתור גמר, ממד גם לא עוזר. אתה בתוך הממד, אם הבניין נופל, אתה בתוך הממד, עוד יותר קשה להגיע אליך. אה, אני חמוד בקול, זה הרבה חצתי. זה מתהפך עליך, הממד מתהפך על עצמך. כל מטום, אחי, נשבע, אתה עושה לי קטע, אתה אומר, אני חביתי, אחי? כל אחד אומר, אין, רק חניון מינוס שתיים, רד מתחת לקרקע. ליל הסדר בחניונים, כולם. כבר תחת לרעיון, יהיה כאן להכווין אורחים, איפה אתם עושים את הסדר? מינוס שלוש ליד הציור של הג'ירפה, עמוד ורוד, 33 חנה, אליהו הנביא, מסוים עם השרת, חפש את הכיסא שלו. אלה הגבונית הזה, התפיל לי את הלב. אני רוצה אחדות היום, אני רוצה שכולם יתחבקו היום. וגם, אם זה יהיה החיבוק האחרון שלנו. אני שומע! שמעתי שיש לנו כאן חבר'ה מהצפון, מטבריה, איפה אתם? אהלן, כפרה עליכם, ראו אותי בחנה, איך אני אוהב אותה. הם באו מטבריה, לאט מרה, מי... נכון, מי, איך? יבניאל, הם באו מיבניאל, חבר'ה, באו לעשות סופש בתל אביב. אני פוגש מחר, אומר לי, שאור חסור, וואלה, באו מטבריה, וזה, עשינו סופש, נראות לו, פרשת, ולקחנו מלון, לקחתם מלון, נכון, אח שלי? לקחנו מלון, הזמן. ויצאנו אתמול בלילה לבלון בשישי. איפה יצאתם? בטח תקווה. חוסר מודעות. טוב שלא חזרתם לבלון באפולה, תראו. מה אתה עושה לי ככה? אתה אמרת לי שאתה בטח תקווה. אמרת לי. היינו בטח תקווה אתמול, אתה לא מבין איזה עיר. איזה עיר, מה זה הפתח תקווה הזאת? מה זה אנשים ומוזיקה? אנחנו ביבניאל, אין לנו, אין. אין, בן אדם קם בבוקר, מלקק טל, מפרח ועזר. אנשים מהצפון יש מפונים, יש לנו פה היום? יאללה, שלום. יכולה על המפונים, כפרה עליהם. כבר נמאס להם. ולחזור הביתה! סכנים, אחי, תחשוב, מה הם עברו? עזבו את הבית. אני, כפרה, לא יכול קקה במקום אחר. אם הייתי מפונה, הייתי חוזר חרבה עם קריית שמונה כל יום. זה הכלים שלי, אני לא יכול, לא יכול להתרכז במקום אחר, לא יכול, כל אסלאם שגר אותי, יש אסלות, לא יודע מה קרה, מכירים אסנה שיש לה כזה ארבע פלסטיקים תושבות, אחד תמיד שבור, פתאום אתה נופל, אתה זז בתוך האסלה, זה נראה כאילו נפלת עכשיו, כפרה מעזריאלי, לא יכול, אם הרצפה גבוהה מדי או נמוכה מדי, מכירים את זה שאתה עושה, אתה עושה קקקק, איך? אני חייב את הזווית לאסלה, שהעקבה שלי אומרת לי, הנה. זה היה שחקן פוטבול, מה זה הדבר הזה? איפה אתם מפונים? סופה, סופה? בעוטף עזה? כפרה עלייך! איפה בא לך לידך? כמה זמן אתם מפונים? חצי שנה, מה קורה? יאה, ולאיפה לא העבירו אתכם? עכשיו אנחנו פה ברמת גן. חצי שנה אתם פה? לא, היינו שלושה חודשים באילת. איך אתם חוגגים את החיים? באילת כבר השתפרו, בכל הילדים שלו עושים אגה דודו כבר עוברים מתחת למקרקעות. עושים לימבו כבר, ככה. חבר'ה, מעצבת בידור, די, זה לא כוחות אבל, ילד, די, לקחת את כל המשרוקיות, ילד! והייתם עם הילדים שם? הייתם באילת עם הילדים? כמה ילדים? מה עושים אבל עכשיו הם רוצים פרטיות, לא יודע, את ובעלך, רוצים, לא יודע, אבל לדבר. שיחה, רוצים לדבר, אחי, אנחנו בזוגיות, אנחנו רוצים לדבר על היחסים, מה עושים, לאיפה הולכים? אלא ללכת פשוט בחדר עם איזה ילדים, תשבו מה הילדים עוברים, אבא ואמא. רציתי להגיד לך שבזמן האחרון... הילדים, סביבם על המיטה.
לא נותן לי תשומת לב, אני לא רואה אותך מספיק, אנחנו לא עושים סקס. את חושבת שאת יודעת הכל, ממש כמו אמא שלך. דבר יפה על סבתא, איזה זין. הילדים במיטה סביבם, כפרה, קוואקווה דה לאומה של ירידות אחד על השני. מה עושים? איך מדברים? ליד הילדים? איך? מה, יוצאים לאיפה? ללובי של המלון? כן. באמת? מדברים בלובי על הקורסאות הענקיות האלה? מוצאים כל פינה זה אפשר. אה, גם לזה? תקשיבו, אתם. ללובי, במלון, מאחורי קורסאות. לא, מה שאתם חושבים? נפל למישהו שקל. אז עכשיו אתם ברמת גן. איפה את היקף רמת גן או אלעד? כי יצאתם, אלעד זה כאילו אתם גרתם בשנות ה-90 עכשיו שלושה חודשים. אלעד, שנות ה-90, אתה הולך בטיילת, פתאום ברד למבדה. אתה אומר, מי? ברד למבדה? מי שיודע את זה? מה זה למבדה? הרי הריקוד נעלם, השיר נעלם, אבל הברד שורד באלעד? כאילו עכשיו המציאו ברד למבדה, אתה לא יודע איזה טעם זה, באיזה טעם, בטעם של עשה דהה, בטעם של פוסיפול הפוסיפול. בטעם של מה זה? טעם של הרצפה, זה בצעם ירוק, ירוק כחול, משהו מוזר. ובאלעד אתה רואה אותם ככה, כאילו זה אייפון 15 פרו. עכשיו יצא. אין למבדה בעולם, זה נעלם, זה לא קיים. למבדה. אז יצא לבוא לרמת גן, שזה כאילו... חוויה אחרת, אתם גרים? גם אני גר ברמת גן כפרה. קפוץ לקפה, נשמה. יאללה. יאללה, אני אבוא, איפה? הבטחת לנו, אגב, בתחילת המלחמה שלחת לנו סרטון עם ספונדר. מה, היום אתה הולך אליה. עד שיש להם לילה לבד בלי הילדים, אני עכשיו אבוא. נו, מה איתכם? זהו, שאתה לא עושה כלום בבית. אני עכשיו, אני באמת, אתה איתי אחי, אני מכוון אותך מה היה, קודם הייתי אני הילד שלהם, עכשיו אני כאילו, אני עצמי, זה שם חסון, שנקחו אותו, רק תאשר לי שאתה בסדר, כפר עליך. מה זה שעשון, אתה מחכה לבאזר, מה? הבנתי את הבדיחה, הבנתי. למה הוא חבר שאתה צוחק, הוא יודע אחי, שיש לך פרצוף סימן שאלה, הוא יודע אחי. אני לא יודע אם אתה בסדר, אם אתה נהנה, אתה מסתכל איך כאילו זה בדיקת ראייה. חטא, חטא, חטא. חטא, חטא. תקשיבו, הרבה אנשים שהגיעו מעוטף עזה, מפונים, הם לא יודעים איך להתרגל לעובדה שהם לא גרים בבית. יש לי חבר, עוטף עזה, נשמה, הביאו אותם, שם אותם באיזה בניין בתל אביב, הוא אומר לי, כוס הומו העיר הזאת. נתנו לי דוח על הקקה של הכלב. נו, זה תל אביב, תאסוף את הקקה. מי יוסף קקה? בחיים לא אספתי קקה. את בכבוד שלי לא אוסוף אותך על הכלב. הכלב שלו היה בשוק, הוא אומר לי פעם בשנה שהלכתי עם הכלב לטיול, הכלב היה ככה. לאיפה אתה בא איתי? הוא אומר, אספתי את הקקה של הכלב, הכלב סגר לי ככה, מה אתה עושה? המפונים שלנו, ולכן אני אומר, בגלל שהמדינה עכשיו במרכז נהיה קצת סיר לחץ, כי הגיעו כולם, מכל המדינה. לכן אנחנו צריכים להיות עוד יותר טובים אחד לשני. תהייתי אחי, עוד יותר, כי היום אין, אף אחד לא ילך לחופשה בפסח, כולם פוחדים, אף אחד לא ילך כפרה, אין. לא חושב שיש מספיק כיסאות כתר פלסטיק בממדיון לכל התקופות. אז לכן אני אומר, תרגיעו, הרי אף אחד לא הולך לחופשה, עכשיו מישהו נוסע לחופשה בפסח הזה? אמיתי? איך אתם הולכים? רומניה? אם יהיה, אם... אני שומע! לכמה זמן לקחת ברומניה? ארבעה לילות ברומניה, ושם סבבה, לא מפריד? לא רואה חדשות. לא רואה חדשות. אתה עושה בשכל, תאמין לי, אבל גם אתה נראה לי כלום מוברג עד הסוף אחרי. עם בנדנה וכובע, אני לא יודע. איזה דת אתה, אתה בדת של סמנטה פוקס. איפה אתה מניח תפילין? איפה? אצל אדם אחי? אדם
המדריכי סלסה שניכם, יא טרלול, כל האופנה עליך בבת אחת, אתה ברד אמבדה, תקשיב טוב. יש הגדרה לברד למבדה, זה אתם בסטלסה, הריקוד הזה יצא מהאופנה כבר מזמן, ריקי מרטי נפטר, רק אתם. רק אתם. כבר ניסו לקחת אתכם קדימה עם הבצ'אט, אמרו, תעזבו את הטמטום הזה, לכו לבצ'אט הישר, מקדם אותך למיטה, אתה כבר רגל אחת בתוך. אני יודע. אבל אתם מתעקשים, לא. להציק לי! פטריק סוויזי מת, כולם מתו כבר, די! די, זה נגמר, כפרה עליך, אין יותר ריקוד מושחת, אין, כולם בטינדר, די, לא צריך את הפיתוי המטומטם הזה! שזה פנס, אין, עשית ימינה, אתם כבר שוכבים, לא צריך! ימינה, זיון, לא צריך את כל כך! רוצי אליי! לא צריך, תעשה ימינה בטינדר, שכב איתה! מה אתה עופק את הראש? אתה מדהים כפרה לך, אז אתה כאילו צעדים... תעשה לי שני אחד קטן פה איתי, אתה יכול לתת לי אחד? תן לי איזה קטן כפרה לך. אתם מכירים אותך? אתם מכירים אותם? אתם מייצגים את ישראל בסלסה? באליפויות עולם בסלסה? אנחנו אמורים לשדר חוסן! אחד אחד, מדינת ישראל הם מוקפים לאויבים! רואים את האיראנים, אין לכם מספיק בעיות, אנחנו נסיין אתכם. אם יש לכם זמן להוואנה, חכה חכה, איפה הכפתור? אני שומע! אוקיי, אז בבקשה, אתה באמת חתיך על... אני הבת! אני יודע להיות הבן, אני לא יודע להוביל, אתה צריך להוביל. רגע, מי מוביל? בת או בן? כאילו היום, סרם סרם סרם! פתאום... מאחור רעמי נכנס מסעית ברבר, אני מובילה. כמובן, יש גם בנים, גם בנות, אבל בן בדרך כלל מוביל, אתה הבן. שזה הטטוי, מישהו פה מסע? אני אבוא לשיעור נורמלי אחי. לא, לא, וואו, אתה חתיך אחי. באת גם אחי עם סוודר, זה חלוק רחצה שאשר לו כל... סוודר, לא, זה סבתא שבש סרגה שטיח ואמרה, יאללה, תשימו שרבולים שיקח. שאלה נקח, שאלה. ילד גם ככה תקוע בשנות ה-70. צ'כיה! מה עושה בצ'כיה? רפואה. זה שלא לומדים 3 יחידות, כפרה. מגיעים לארץ, לא יודעים להפעיל מקל של הארטיק. תגיד, הוא. הוא. אומרים אה אצלכם? די, את לומדת בצ'כיה ואת בזוגיות שם וזה עם הבן זוג שלך? הוא צ'כי הבן זוג? הוא פה? וגם אתה לומד? מה, גם רפואה? דוקטורט. דוקטורט ומה? וואו, איזה שני חכמים, איזה בית של מדענים, כפרה. מה, יש משהו חדש בעולם הפיזיקה שאתה יכול לספר לנו משהו? אני שומע! מה שאתה יודע בתחום הפיזיקה, אחי? פיזיקה ליניארית או פיזיקה שכאילו היא... גפשושית. אין לי מוזרק. איזה פיזיקה אתה בפיזיקה?
גרעינית? יש משהו חדש בתחום הפיזיקה שאנחנו צריכים לדעת? משהו חדש? חייבים לדעת! ברוכים הבאים לשעשועון! מה חדש בתחום הפיזיקה הליניארי? יש פה אנשים בשוק, שוחר, זה לא ליניארי. אחי, יש פה בן אדם שהוא מתחום הפיזיקה הליניארי, אתם יכולים לגלות מה חדש, בבקשה. תגיד לי, מבחינת המשוואה, מישהו פעם אמר לי שיכול להיות, יכול להיות שיום אחד יוכיחו מבחינת הפיזיקה והכי, מבחינת המשוואה, מישהו יצליח לפתור את המשוואה של אלוהים. מישהו הרי יצליח יום אחד לחבר משוואה, לא יודע, MC, כי אלוהים זה יסוד שאפשר להוכיח אותו. מישהו הוכיח כזה MC פלוס אינפיניטי פלוס קואינסידנס, מקריות, שווה אלוהים. איזה פחד זה יש, אתה כאילו, וזה גם מצד שלי זה מגניב, כי אתה תהיה לך את הפתרון, כאילו, אני יודע את התשובה. אז תגיד לאלוהים, אלוהים, חתמתי. אני יודע, הנה, זו התשובה. ואלוהים יגיד לך, אני רוצה את הדרך. אני שמח שבאתם כפה, ויש אנטישמיות שם? כלום, בצ'כיה? הם חולים עלינו, הצ'כים? אני מופיע. הנה, מישהו מאחור הזה צ'כי. אה, זה מישהו מהבית צ'כי עשה את זה. זה מדהים שאני נתקל בגזענות כל מקום שאני הולך, ואנשים בורים, הם לא מבינים שמדינת ישראל זה מדינה בעיניי, מדינה, רבותיי, אחת המדינות הדמוקרטיות, היחידה הדמוקרטית במזרח התיכון, מדינה נאורה. בוא להגיד לי, בדרום אפריקה, אני מסתובב שם, חושבים שאנחנו מדינת אפרטהייד. אנחנו, אתה יודע מה זה אפרטהייד, אחי? זה הפרדה על בסיס צבע אור. רבותיי, אני לא רוצה לבאס אותם, אבל אני וכל פלסטיני שתראו אותו צבע. אני יודע את זה, כי תמיד שאני טס לחול, מתנהגים אליי כאילו אני מחבל. זה קשקוש. אני פעם הייתי שם באיזה טיול מאורגן בדרום אפריקה, ומראה לנו, עשה לנו סיור שם, מראה לנו איפה כל האפרטהייד, ואיפה כל הגזענות והאפליה, ואז היא מראה לנו כל הגטו, ואז היא שואלת את החבר'ה מהקבוצה, where you come from? ואני אומר, ישראל. ואז כל הקבוצה פתאום, אפרטהייד. כולם משתעלים. אפרטהייד. התחלתי גם אני. לא נעים לי לא לשתף, כולם משתעלים עליי. אפרטהייד, אפרטהייד. ואז היא שאלה עוד זוג, where you come from? היא אומרת, we are from Germany. הייתי, מה זה כיף, יצא לי כזה, רץ. רץ, רץ, רץ. היה לי, מה זה כיף, יש... ואז הגרמניה אומרת לי, you know, לקחה אותי הצידה, every country they have skeleton in the closet. כאילו לכל מדינה יש שלדים בארון שלה. אמרת לה, yes, but you have our skeletons. לא אמרתי את זה. לא יודעת איך להגיד, כפה, רק כשבאתי למלון, אמרתי, למה לא עניתי לה? סקלטן זה שלדים, איזה... אני לא יודע, מה אמרתי לה? סקלפן, אמרתי לה, קולפן, היא לא... אמרתי לה, כל מדינה עם הקולפן שלה, אני לא עושה חזרות, תנאה לעולם! רגע, תגידו, קורה משהו בטלפונים שאני לא יודע? אה, נו, ספרו לי, הפנסונות! אני כפרה בתאילנד! עשרות קדם משוגרו כבר? את השיר הזה! קופי קומה! וואו, טוב, תנו לי, אני צריך דיווח מהשטח, תנו לי בבקשה טלפון. אני צריך לדווח את זה. תפתחו לי בבקשה את החמל, אני צריך חמל פה. איפה המודיעין? איזה מדינה יש לנו. תני לי את זה כפרה, אני אקריא לכם מה קרה למי ש... סבירות גבוהה, איראן תתקוף בלילה, ישיגרו עשרות כטב"מים. לא, זה סבירות. נשות כפרה מאתמול. כל שנייה זה משתנה. תעשי ריפרש! חדשות, לא שאלה אם את לי חדשות. שני מבוגרים. תן לי חדשות. כפרה עליי. בבקשה, תראי לי רגע. תתקנו אותי!
שלה, תודה, נשמה. אוקיי, דיווח בערב התקיפה מאיראן החלה! זה לא אצלך, כי נשמה שלי אלך אינטרנט. עשרות כתבים, כן? מה אני אעשה, נשמה? מה אני פיקוד העורף? מי שצריך שילך? את שערו איתי, אני גם בורח תכף. אה, זה בטלוויזיה, טוב. וואו, איזה מציאות. אוקיי, אני מקריא לכם מה קרה. מי שצריך ללכת, שילך הביתה, רבותיי. כולם יקבלו כרטיסים להופעה אחרת, אני מבטיח לכם. אם יהיה... אני שומע! אני איתכם פה, רבותיי. מי שישאר בסוף, אני נשאר עם בן אדם אחד, יום, אנחנו נעשה סלפי. אני לא הולך, אני להלך את זה מרחב מובן. היי, אוקיי. ביידן קטע את חופשתו. ביידן, חופשה. בן אדם היה... הוא היה באחוזת ראשונים. טוב, קודם כל אני רוצה שנירגע, ואז אנחנו נחזור לתאילנד, אחי. הכל טוב. אני איתכם, רבותיי, אני לא הולך, באמת. זה ההופעה הכי מוזרה עבר, איזה כיף. כן. יש לה בת מצווה לבת, תביא נשמה, איך קוראים לה? ליאן. ליאן, את מהממת. איך? הלך הבת מצווה, למה הלך? לא יהיה. יהיה הכל. אני שומעת את השיר הזה במשך... תמסור לה את אהבתי. אה? לכתבם לוקח 9 שעות? שיגרו אותו עכשיו. איזה כיף היה קודם בסלסה? איזה כיף היה בסלסה, זוכרים? זוכרים שרקדנו סלסה על הבמה? זוכרים שהיה... זוכרים שהוא חזר מסטול מה... תראו, אלו מצ'כיה. אל תדאגו, אם... קבאבוס, אנחנו... השאלה שלי, מותר לצאת? אסור לצאת, מותר לצאת? יש 9 שעות לכתבם להגיע. אה! אפשר לשים ראש גם! איזה מציאות מדהימה, רבותיי. איזה עושר זה להיות חלק מהמדינה הזאת. מחכים לסרטון הבא? אנחנו נעלה את כל זה, מה שקרה עכשיו. אנחנו נעלה את כל זה. אני רוצה שכל העולם יראה מה אנחנו עוברים פה, בני זונות. מדינת ישראל, תן לך בוקס לראש. אנחנו עם שוחר שלום, כל ה... כן. אותך רוצה לדבר? איך קוראים לה? איך? רמית? אנשים בבית מול הטלוויזיה כבר... אנשים איבדו את זה לגמרי. ואתה... אה, הייתי עם עצמך בשיחה, נשמה! רגע, בוא נשתלב בשיחה. רמית, איפה את גרה? אני גרה בכפר יונה, ועשרות כתב"מים בדרך לישראל, ואתה בשיא שלך, מצחיק את כולם. יש לי שם 3 אחים. 3 אחים, נשמה. 3 אחים. למרות שאנחנו לא שופטים, כל אחד מה... תקשיבי, נשמה, קודם כל, הם פה איתי והם מוגנים, מה זה שאני, מה, תן להם ללכת עכשיו? זה מסוכן, זה מרחב מוגן פה, זה לא. תגיד לי, אבל אתה עשית את הסטנדאפ עם המרק עם הסבתא? תגידי, מה, את נשמע משהו? מה קורה? אנשים בבית גמורים לגמרי, כפרה, לוקחים כל מיני דברים של מה הייתם שמים בתוך? אני הולכת לרוץ כתב"מים! מה לגבי הקטע עם הסבתא? אני בלי קיטול. את ממשיכה לדבר! מה היא עשתה? אכלה פרוסה עם רטלין! אני חייבת. אני לא יודעת מה יהיה. שקדי מרק עם מוזקת הגרעינים של הרטלין לכדורים. כן, נשמה שלי. נו, מה העניינים? אנחנו נשחרר את האחים ברגע שאנחנו נדע מה קורה, נשמה שלי. בסדר? לא קיבלתם התראות? לא, רק את שמעת. את, נשמה. את כפרה עלייך שאת בבית, נשמה, בכפר יונה, הרי זה ידוע שזה שם בסיס המודיעין הכי גדול בארץ. הכל מגיע לכפר יונה. קודם כל אתם, בחמ"ל בכפר יונה, את וברלת קוקו קוקו. כאילו, מה פתאום? אני הולכת לאכול גלידה עכשיו,
לאכול גלידה. אני מהלחץ, רק פחממות עכשיו, אני עומדת להתעלם. אני גם תומך לחימה בבית. יש לי אחרות על הקהל, הביא לי גם בייביסיטר. תקשיבי. הכי חשוב, את הכפית לא לבלוע, נשמה. את נראה לי במצב, את לא... את לא במצב, את לא פעם אותה עם הגביע של הגלידה לרוחב. תניחי את הכפית על הרצפה. תתרחקי מהמקרר, נשמה שלי. שימי את הקרקר על השולחן, הכל בסדר. טוב, יאללה, תהנו, אני לא רוצה להפריע, נשמה. תודה שבאתם. שום מזהירות, אוהב אתכם. אל תחששו, אין מה לחשוש, רבותה, אין מה לחשוש, תהיו חזקים. מי שרוצה סלפי, בואו לפה. אל תחששו, אני בא אלייך, אני בא אלייך.